אח שלי, אתה רוצה לחזור בתשובה, תאמין לי, אתה לא צריך לא הרצאות, לא ניסים ולא נפלאות. יש לי משהו אחד רק להראות לך. מה למה תראה לי? אמרתי לה, אני אראה לך משהו שאתה... אין מצב שאתה לא מתחזק. מה לי, מה? אתה רואה ילדים מסכנים הולכים לבית ספר ולא יודעים מה זה שמע ישראל. 1.5 מיליון ילדים לא יודעים מה זה להגיד שמע ישראל בבוקר. 1.5 מיליון ילדים. ילדים בבית ספר בהפסקה בגיל 6-7 שמים להם בהפסקה בתור צלצול ליציאה להפסקה או לחזרה שיר ערק ערק. זה מה שהם צריכים לשמוע, את כל התועבות של העולם. אתם מבינים? זה העולם שלנו. אתם מבינים לאן הגענו? זה מטורף. בשר מרע משתולל. חז"ל אומרים בזמן המשיח שר מרע, מי שיסור מרע הוא המשתולל. לף לף, מה אתה לא יודע, תהיה גבר. מי זה הגבר? מי שעושה שטויות. אמרתי לך, בוא, יש לי משהו אחד להגיד לך. בואי תנלך לגן של נעמת, גן ציפי, גן דודו, גן דידי, גן פי, לא יודע איזה שם עוד יש להם. בוא נלך. בוא אני רוצה לראות איתך, מה הם עושים שם? בר בא אבא, בר בא אבא. חלס בר באבא, השפן הקטן קיבל נזלת, מה יש להם לספר שם? די, זה יצא מהאף כבר, די. או שטויות שממציאים היום, כל מיני שירים. בלי שום תוכן, שום מלל. יש לך היום שירים, אתה שומע? פעם היו אומרים על שלמה ארצי, שהוא הולך ברחוב, רואה פחית, הוא כותב פחית. זה מחבר מזה שיר, אתה שומע פחית, זה, אתה לא מבין מה הקשר בין המילים. וכולם, זה מלא מפוצץ עולמות עד היום. שלמה ארצי, זה רק הסלברוס, הסוסייטים באים לשמוע אותו. שלמה גבת פה, הוא בדרך למקווה. מה, הוא ברסלב, הוא לפני ההופעה הולך למקווה פה אצל החסידים, אחרי זה הוא עולה. מבינים? כאילו מה תוכן השיר, כאילו מה אמרת שם? מה זה משנה, כולם, מה מכרת, איזה תותים? שיר זה מקצוע, להעביר מסר, דרך שיר. תראה את השירים שכתב רבי שלמה בן גבירון. תראה את השירים שכתב רבי אברהם בן עזרא. תשמעו מילים, כי ישמרה שבת אל ישמרני. אותי לעול מעט בינו וביני. אסור מצוא חפץ. עשות דרכים גם מלדבר בו. כל זה מלא הלכות. הכל מלא תוכן. יש משהו. אמרתי לו, אוקיי. אחרי שתעשה סיבוב שם בן העמד, תבוא תיכנס לאיזה תלמוד תורה, ילדים בגיל 5-4 בחיידר. תלמוד תוירה. תבוא. תעשה סיבוב, אתה מוזמן. תראה איך הילדים נראים קודם כל מזה תלבושת ותראה שמה. שמה אתה רואה חולצות? מדפסים כאלה, כולם רוצים להרביץ. תראו גם הצעצועים של הילדים. טוי זרס, תלכו שמה, תראו. כל בובה. כולם מאיימים, או נראים מפחידים. למה הכל מפחיד פה? כולם רוצים להרביץ. אין בובה אחת, יעני. איזו תלפלף כזאת. מי יקנה אותה? כאילו מי יקנה כזה בובה? זה בובה ל... לא, זה לא זה. הכל מאיים, הכל אכזרי. ההוא מחזיק גרזן, ההוא מחזיק שק, ההוא זה. למה הכל מפחיד? תראה את אלה, תראה את כולם מסופרים. אין קרה. בין אם קרה, בין אם קרחת, שביל באמצע לקינים, אין דברים כאלה. ילד קטן עם הגיל, אין דברים כאלה. כולם עם פאות, חולצה לבנה, מחסן, תראה כמו מלאכים עומדים. הרב נכנס, כולם עומדים. הרב עושה ככה, כולם יושבים. תשמע אותה. מודה אני לפה. תשמע את כל הילדים ביחד, 20, 30, 40 ילד. תגידי, מה קורה לכם? אתה לא קומץ צמרמורת. תראה פתאום ילדים כאלה קטנים, אצבעות כמו בוטנים. שמע ישראל. גבר שיהיה אחד, שיגיד שהוא לא מקבל צמרמורת, נתן לו מה שהוא רוצה. כבוד הרב, אני לא יודע, צמרמורת. תגיד לי, בנעמת שהם שרו ברבה אבא, גם היה לך צמרמורת? לא, היה לי צמרמורת מהשיר. איזה צמרמורת, תגיד לי. זהו, לא צריך יותר מזה, רק תסתכל על זה, עזוב. תראה איזה אמת זאת, תראה איזה יופי, תראה ילד, איך הולך, איך עומד לפני המורה, איך זה, איך מדברים ביניהם, מלמדים אותם. מה, ילד חוזר הביתה עם מסר, בימי בין המצרים. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת פרשת שבוע. אהבת לרעך כמוך. אהבת לרעך כמוך. הלו, הילד לומד. תלמידי רבי עקיבא נפטרו שלא נהגו כבוד זה וזה. הוא מבין, והמורים מסביר להם, וכמה זה שנאת חינם, ומשננים פרקי אבות, ולומדים. וואלה, יש מסר. מה, עם מה הוא חוזר מכאן בלי תורה? ספרו לי, מה סיפרו לו שם?
מה הגננת יכולה להקנות ערכים מבלי תורה? ספרו לי, אני לא מבין, מה הם מסוגלים כבר לספר לילד? פעם ילדה אחת הייתה, קראו לה לכלוכית. מה יצא מזה? מה יצא מכל הסיפור הזה? יופי, חזק וברוך. נו, מה הוא חזר הביתה, ילד? איזה מסר יש שם? כל אחד ואחד מאיתנו, אחים יקרים, אני אומר לכם, תהיה בתוך התורה כמה שאתה רוצה, אבל צריכים לדעת. אם נסובב את הראש שנייה אחת אחורה, שנייה אחת אחורה, אנחנו יכולים להפוך לנציב מלך, האמינו לי. לדעת, יש שם רע, מלא רע, אבל בעל כורחם שלא בטובתם. דעו לכם, הם שבויים, זה שבי. האדם שבוי ביד יצרו, האדם נעול, גם אם הוא רוצה לשנות, הוא לא יכול. גם אם הוא יישב עכשיו וישמע שיעור, הוא צריך כוחות אימים כדי להתגבר. אתם יודעים, כל אחד שאני מסתכל, אני רואה אותו חזר בתשובה, כל אחד מהיושבים פה, מסתכל על חזר בתשובה, זה יותר מנס קריאת ים סוף בשבילי פי מיליון.